שלום ליוטיוב יקרה, מה שלומכם? אז אנחנו בסרטון הדרכה קצר איך משתמשים בלוח ג'מבורד. קודם כל אני בגוגל, הנה החשבון שלכם, אני כאן בריבוע הזה של 9 נקודות, נכנסת כן, מגלגלת את זה, והנה הג'מבורד, כן, בחשבון גוגל, הנה הג'מבורד. נכנסת כן, לכאן, והנה הג'מבורדים שלי שאני הכנתי. אני אעבור לג'מבורד שלנו כדי שתוכלו לראות איך מעצבים לוח ג'מבורד. אז קודם כל, לוח ג'מבורד הוא לוח שיתופי. אתם רואים כאן שיתוף. אם אתם עובדים לא לבד, נגיד בזוג, אז אתם יכולים לשתף, כן? מישהו שפותח את הג'מבורד יכול לשתף. איך הוא משתף? הנה כאן, שינוי של שיתוף, לוחץ על זה, ואז זה פותח לחלון, כן? אני נגיד רוצה שכל מי שאני אשלח לו את הקישור לג'מבורד, הוא יוכל לערוך איתי, אז אני משנה את זה לשיתוף, ולוחצת על סיום. עכשיו, בנוסף, יש לי פה העתק קישור, אני יכולה לשלוח את הקישור הזה בוואטסאפ, בכל מקום, ואז נגיד אם אתם עובדים בזוג, אתם יכולים לשבת על אותו מסמך. זה אותו עיקרון של כל כלי גוגל, גם גוגל סליידס וגם גוגל דוקס. אז לשלוח קישור ולסיים עם זה. אז זה קודם כל שיתוף. דבר שני, כאן אני נותנת שם. לצורך העניין נתתי, כן, מאפייני לאומיות בשירי חנוכה וקישור. ככה זה ישמר אתכם ותדעו איך. עכשיו מה עוד יש לנו פה? יש לנו אפשרות למשל לפתוח דף נוסף. אתם לא צריכים את זה, צריך לעצב דף אחד, אז אבל באופן עקרוני, הנה אם אני אלחץ כאן, זה יפתח לי, הנה עוד לוח, אבל אין צורך. עכשיו מה עוד אני יכולה לעשות? קודם כל כאן, כן, כמו שבכל מסמך אני יכולה לנקות את הפעולה האחרונה שלי. אני יכולה להגדיל, כן, כדי לראות את התצוגה. אני יכולה להגדיר רקע, אז הנה יש לכם אופציות, אני בחרתי את זה, אפשר לבחור את זה, עכשיו, כן, כל דבר. ואפשר לנקות לגמרי את הכל, כן? אבל אני לא רוצה לנקות, אז הנה אני מחזירה את מה שהיה לי בלוח. אז זה באופן כללי. עכשיו, דבר נוסף שיש לי פה, יש לי פה מבחר כלים. איך, מה לעשות? אז למשל, הנה כאן, היא עם מסגרת, אם אני לוחצת, רגע, יש לי, אוקיי. אם אני לוחצת על זה, אני יכולה לפתוח תיבת טקסט. הנה, וכאן אני יכולה לכתוב מה שאני רוצה. מנקים, הלאה. יש לי פה צורות שאני יכולה לבחור, וגם בהם, הנה כאן בחרתי תמונה, וגם בהם אפשר להשתמש כרצונכם. אני יכולה להעלות תמונה. אפשר להעלות, הנה, כשהכנתי את הלוח הזה, העליתי תמונת חנוכה, אפשר להעלות תמונה מהמחשב, אפשר לחפש בגוגל, אפשר להעלות תמונה מהדרייב שלכם, או מהתמונות שלכם, מה שתרצו. מה עוד אפשר לעשות? אפשר להשתמש בפתקיות בצבעים שונים, כאן אני בוחרת את הפתק, כותבת עליו, כן? ושומרת אותו, והנה מופיע לי פה פתק, אם אני לא צריכה פתק נוסף, אז ביטול, והנה הפתק. מה אני יכולה לעשות איתו? אני יכולה להזיז אותו לכל מקום, אני יכולה לסובב אותו, אני יכולה להגדיל אותו, אוקיי? וכמובן אני יכולה למחוק, אם אני לוחצת פה על 3 נקודות, למחוק, אני יכולה להעביר אותו למשל אחורה, למשל כך. רגע, גם זה לא העביר לי, עבר לאחור, וזה לא מעביר לי משום מה,
הכיתוב אני יכולה להעביר לאחור, אני יכולה להעביר את זה קדימה, וכמובן אני יכולה לשכפל ולמחוק את זה. הלאה. כאן אני מחליפה את הכלי שלי, כן? אם אני רוצה להחליף, זה המחק, מחק שמוחק את מה שציירתי, והנה האפשרות לצייר. קודם כל, אני בוחרת את כלי הציור שלי. אפשר לבחור מכחול, אפשר לבחור עט, כל דבר, טוש והצבעים. אז הנה למשל פה, כן, ציירתי שני חצים, ציירתי פרח, ציירתי כאן פרח, ואם אני רוצה למחוק את זה, אז אני ככה, כן, עם העכבר מוחקת. ואם אני שוב רוצה להחליף כלי, אז פשוט ללחוץ על החץ הזה. אני מקווה שההדרכה עזרה לכם, ועכשיו לעבודה, תעשו לפי השלבים את מה שכתוב לכם במשימת השיעור האסינכרוני.